כבוד השרה, אנחנו שמחים לברך אותך בימים אלו. שעם כל הבלגן שיש לנו היום במדינה והתנאים מאחורי פה, האנרכיסטים האלו לא נחים. ברוך השם. אבל הבשורה יצאה מאור עקיבא, וצעירי אור עקיבא הוציאו אותם מכאן. לא נותנים לנו לצאת ואין כאן אף שוטר. ומתקיפים את האוטו. האנרכיסטים האלו לא נחים. וצעירי אור עקיבא הוציאו אותם מכאן.